כיף גדול להופיע בבית. אנחנו מתאמת שלושתנו בירושלים, מימון, יונתן ואני, וכבוד גדול גם שהמנכ״ל איתנו פה, מגיע לו הרבה מהרבה מפרקתיים לתגובות עם סימון. ובהרבה התרגשות אני רוצה להזמין, אני לא יודע איך להציג אותו אפילו, מרוב שהוא גדול והוא ענק, המוזיקאי הנהדר, תלמיד חכם מכל הבחינות. איפה כפיים לגדול מכולם, יונתן רזל. Let's go.
Amen.